למנהלים שהגיעו, למנהלות שהגיעו לעודד. נדמה לי אין מנהלים. מנהל, יש רק מנהלות. יש כאן אפילו מנהלת מיוחדת במינה שהייתה תלמידתי. ואתם באולם גם שומרים על שקט. נפלאים, איזה יופי. מקסימים. מקהלת בית ספר בכלל, בניצוחה של יאנה משיח, שזאת לה ההופעה הראשונה עם המקהלה בכנס. מחיאות כפיים. וליד הפסנתר, נועה משיח, במקרה משפחה. ישירו לנו 3 שירים, למדבר, סשה ארגוב וחיים פפר, שווים אילי בוטנר, והספר בסוד שיינסקי. אני מאחלת לכם בהצלחה רבה ליאנה ולכם.
ובית ספר בכלל בשקט חוזר למקומו, ובית ספר ברנר מתכונן. בשקט.